צהריים טובים לכל הצופים בבית ולחברים באולפן. כאן בלומפילד, המחזור 11 של הליגה הלאומית, קרב תחתית מרתק. מכבי יפו במקום 14 מול נועלת הטבלה הפועל נוף הגליל. מכבי יפו, קבוצתו של המאמן איציק ברוך, אגרה רק 2 ניצחונות העונה, והיום תנסה לעשות לראשונה העונה 2 ניצחונות רצופים לאחר הניצחון במחזור הקודם מול הפועל רעננה. מכבי יפו תקבל להרכב בחזרת הקפטן רונן פרץ, אבל מי שיעדר זה מתן בית יעקב בגין צבירה של 5 כרטיסים צהובים. ומנגד הפועל נוף הגליל, קבוצתו של המאמן אלון זיו, שתאר לנו שמה ניצחון העונה בליגה, וגם אותך הדחה סנסציונית מגביע המדינה לפני מספר ימים על ידי חולון ירמיהו מליגה א'. קבוצתו של אלון זיו תנסה לרשום היום ניצחון ראשון וגם לברוח אולי או להעביר את התחתית של הליגה הלאומית להרכב של נוף הגליל. בהרכב של נוף הגליל 2 שינויים עיקריים: תדסה, מתנאל תדסה ומור יוסף במקומם של טהה ואופק אושר. השידור בערוץ הקיבוץ החל מהשעה 3. מסירה קצרה, ניר גואטה אל תוך הרחבה, עדיין יפו, הרחקה של הגנה של נוף הגליל. שוב חוזרים לגואטה, ניסה עובר את המגן שלו תוך הרחבה. הכדור הזה עכשיו ניסיון מעניין, אבל שוב ההגנה של נוף הגליל. חמידו, זה מגיע עכשיו לגיל יצחק, נותן את הרוחב, בעיטה עכשיו ראשונה של מכבי יפו, אבל בעיטה נהדפת, ועוד ניסיון עכשיו בעיטה, והכדור בקורה. ניסיון ראשון רציני מתוך הרחבה של מכבי יפו. טוב, שני החלוצים, גיל יצחק הולך ימינה ואינוסנט קינגסלי מחכה מאחור, כלומר שני חלוצי השפיץ מגוונים את המשחק. הולך קינגסלי חכם, מסובב, כדי לבטל את היריב. מזל גדול לנוף הגליל. טוב, מוחמד, מכבי יפו מגיעה עם 2 ניצחונות בשלושת המחזורים האחרונים. איך היא נראית? עושה רושם לא רע בדקות האלה. עד כה נראית מצוין מתחילת המשחק, וכמובן התקופה המתעתעת של מכבי יפו שעדיין לא הצליחה לחבר 2 ניצחונות ברצף. אולי תעשה את זה היום מול נועלת הטבלה. היא תחסר כמובן את מתן בית יעקב שיעדר במשחק הזה בגין צבירת 5 צהובים. תן לנו את הרכבים, מוחמד. רונן פרץ להרכב. כן, בואו נתחיל עם הקבוצה האורחת, הפועל נוף הגליל: מתן אמבר, אוניקצ'י, דולב אזולאי, גוטפריד, יבגני ברקמן, חמידו, תדסה, יפרח, שי מוסנקו, דניאל מור יוסף, אמיר ריין. ומנגד הקבוצה הביתית מכבי יפו: נתנאל דלויה, גדעון עקאווה, ניר גואטה, סלי גינון, גיל יצחק, דן סירקיס, ניב פלטר, רונן פרץ, אינוסנט, אבי תורג'מן ודוד טירם. כאמור המאמן ברוך. תודה מוחמד. למתן אמבר אין זיכרונות טובים מהאצטדיון הזה, מההופעה מול הפועל תל אביב בעונה שעברה, כשהוא הותקף תוך כדי משחק על ידי אוהד של הפועל תל אביב. תודה מוחמד חסקיה. למי נמסור, הולך קדימה לשי מוסנקו, מסירה מצוינת של מוסנקו לכיוונו של אמיר ריין לצד שמאל, חוזר למוסנקו. מוסנקו לתוך הרחבה, מחפש את הראש אולי של יפרח או של תדסה, אבל מצא את ההגנה של יפו מוכנה לכדור הזה. הנה התקפת המעבר המסוכנת של יפו, הכדור עכשיו מגיע לכיוונו של ניב פלטר. איזו התקפת מעבר של מכבי יפו, ואיזו מסירה. תכף ננסה לבדוק מי מסר את הכדור הנפלא הזה לכיוונו של ניב פלטר, המגן הימני של מכבי יפו. טוב, ניב פליטר עם הגול הזה, דקה 23. מכבי יפו עולה ליתרון על הפועל נוף הגליל, נועלת הטבלה שעדיין לא ניצחה, למרות שלא הפסידה בארבעת המחזורים האחרונים. ניב פליטר יודע לממש את המהירות שלו על הקו. סלי גנון עם הגשת כדור גדולה, עם החלק החיצון, כל הגוף מוטה הצידה. אנחנו צריכים לבדוק שוב אם לא היה כאן נבדל, אבל איציק ברוך אומר לי השבוע: אני חייב לעצור את המפולת, את הספיגות, עובר לקו 5, וזה קו 5 אמיתי שהמגן הימני שלך טס קדימה לעמדת חלוץ. ניב פלטר על דעת נראה 100%. לפי דעתי לא היה בנבדל, אתם יכולים גם לבדוק את זה, אבל לפי... אבל מכבי נבחרה מתחילת המשחק, היו לו כמה... והנה השער הראשון של פליטר, המגן הימני, עם הביצוע הנפלא. בואו נראה את
מה קרה לגיל יצחק? אבל מנגד ההגנה החלשה בליגה, 24 שערים של מכבי יפו. ועוד נתון מעניין חברים, בממוצע העונה 4 שערים נפלו במשחקיה של יפו עד כה, אז מצפים לעוד שערים במשחק הזה, לפחות לפי הממוצע. הממוצע הגבוה בליגה דרך אגב. כדור של יפו עכשיו, ניסיון של ניר גואטה. התשעות של קהל יפו, הכדור לתוך הרחבה, ניסיון של גיל יצחק לגלה הכדור הזה, אבל הכדור איכשהו מגיע לעידן סירקיס. יש לנו כדור של 11 מטרים בעכו, זוהר לאצטדיון בלומפילד, מוחמד חסקיה. מכבי יפו מובילה 1-0 על נועל את דקה 43 עכשיו, הטבלה. ניר גואטה עם הקרן לזכותה של יפו. אולי עוד תרגיל של מסירה קצרה או כדור לתוך הרחבה, זה מה שעושה גואטה, אבל נוף הגליל, ההגנה של נוף הגליל עם ההרחקה, זה מגיע לפרץ. מה עושה פרץ? זה נבעט, לא, כמעט מאבד. עדיין כמובן יפו, זה מגיע לניר גואטה בצד שמאל. אינוסנט רוצה, אבל מעדיף את הרוחב בתוך הרחבה הכדור הזה, אבל הנגיחה של אבי תורג'מן מעל השער, עוד התקפה מעניינת, אבל חברים, נגיחה של אבי תורג'מן, אבל תראה את המגדלים של נוף הגליל בתוך הרחבה. יש להם את דולב אזולאי, יש להם את ג'ניה ברקמן, את חמידו דיאלו. נוף הגליל, אחת הקבוצות המופקרות בליגה הלאומית. לא בכדי, הם בלי ניצחון, וגיל ברם מתראיין השבוע אחרי תקופה ארוכה שהוא לא מתראיין, ואומר, ראיתי את משחק הגביע בערוץ הקיבוץ, יצאתי מזועזע, אפילו לא באתי לראות את המשחק, אני לא מרגיש טוב, אסור לי להתרגש, ראיתי את זה בערוץ הקיבוץ, בערוץ הספורט, יצאתי מזועזע, שחקנים שלא צריכים להיות כאן, ושים לב, לא יגיעו לינואר. עכשיו, אני לא יודע אם זה החכם מבחינתו, כי שחקנים מקשיבים לזה, שומעים את זה, ובאיזשהו מקום זה גורם לעוד יותר דכדוך בקבוצה הכי מדוכדכת בליגה. מוחמד, איך נראית הפועל נוף הגליל? אחת ההתקפות האחרונות במחצית הזו של נוף הגליל, אולי עכשיו אנחנו בדקה 45, תכף נראה כמה זמן יוסיף השופט ויטלי בונדרוב. שי מוסנקו, הולכים ימינה לחמידו, תדסה רוצה, אבל חמידו קצת מתעכב. ככה זה המשחק של נוף הגליל, כדורי רוחב, ללא שום מחץ, ללא שום סיכון. וכמו שאומרים, ככה לא בונים חומה וככה לא בונים התקפות. אולי עכשיו, עם ריין מאבד, זה מגיע לו דולב אזולאי. תכף נראה כמה זמן יוסיף השופט. 2 דקות סך הכל, למרות לא מעט פציעות ועצירות במשחק הזה. תודה למוחמד חסקיה, חוזרים לשכונת התקווה אל עמית פלטקביץ'. כן, עכשיו אנחנו אצל פלטקביץ'. זה היה שם. ממשיכים לאצטדיון בלומפילד, מכבי יפו מארחת את הפועל נוף הגליל, נועל את הטבלה, וניף ליטר נשלח במסירת הום רן וקובע 1-0 בזכות הלבנים מיפו בדקה ה-23. הפועל נוף הגליל בפיגור. אינוסנט, משתלט מצוין בתוך הרחבה, אינוסנט עכשיו, זכותו של יפו, איזה מהלך של אינוסנט, והכדור ברשת! איזה מהלך של אינוסנט בתוך הרחבה, עובר את המגנים שלו. ספק בועט, ספק מוסר, כדור רוחב. מי שנמצא במקום הנכון זה רונן פרץ, הקפטן. יפה, אתמול רונן פרץ חגג 31, חוגג היום את היום הולדת עם גול, ומגיע לו. איזה רגע נהדר. מה זה, לחמן, לחגוג יום הולדת עם גול? או תור, כמו שאומרים אצלכם במינכן? תראה את הפעולה הזאת, איך הוא מבטל 2 שחקנים שרגל אחת באוויר, אחר כך מבטל את השלישי במסירה, ואנחנו עם השמחה הגדולה.
עם האיש שגדל בעירוני בת ים, כן, ועבר במורשה, ובאזור, ובירמיהו חולון, ובשעריים, הפך להיות גם הקפטן, גם המנהיג, פילס דרך, עקב בצד אגודל. מזל טוב רונן, גדול. ובושה וחרפה לנוף הגליל. שער שני, העונה לרונן פרץ, 2-0 למכבי יפו, תוצאה שמשאירה שם גם את נוף הגליל וגם את הפועל עפולה שעדיין ב-0-0 עם בני יהודה הרחק מאחור. ואם גיל ברם, מנכ"ל נוף הגליל, אמר השבוע מעולם נוף הגליל לא פתחה את הליגה עם 10 משחקים ללא ניצחון, קבל גילי 11. כנראה שגם היום לא תנצח. וחברים, כל זה קורה ב6 דקות או 7 דקות מפתיחת המחצית השנייה, כאשר נוף הגליל גם אלון זיו ביצע 2 חילופים עם פתיחת המחצית השנייה שקצת שיפרו את היכולת של נוף הגליל, אבל ראינו בהתקפת מעבר אחת של אינוסנט שהוא לא חף מפשע בהתקפה הזו, ובאסיסט הנפלא הזה גרם בעצם לשער השני. התקפת מעבר אחת גורמת לשער השני, ונוף הגליל בצרה צרורה מאוד אפילו. תודה רבה למוחמד חזקיה. 2-0 למכבי יפו על הפועל נוף הגליל, 2-0 לא 1-0. נקודה לבנה, נוף הגליל אולי חוזרת למשחק הזה עם ההחלטה הזו על הפנדל. לזכותה של נוף הגליל, הקפטן יבגני ג'ניה ברקמן מול דלויה. האם זה אולי רגע התפנית במשחק הזה היום בקרב התחתית? החמיץ את הפנדל היחיד שקיבלה נוף הגליל לעונה, ג'ניה ברקמן. עין אחת השופט, עין אחת על הכדור, הקפטן של נוף הגליל. השופט נותן את ההוראה עכשיו לביצוע הפנדל. ברקמן פנימה. נוף הגליל חוזרת למשחק הזה עם הפנדל המוצלח של ברקמן. יבגני ברקמן מחזיר את נוף הגליל בדקה 62. חבר'ה, הבטחתי לכם 4 שערים בממוצע למשחק של מכבי יפו, הגעתי כבר לשלוש. הם לא מאכזבים, מוחמד. שער אחד לממוצע של מכבי יפו, והנה עוד חילוף עכשיו. זו הייתה נגיעת קהל שהובילה לשריקה לפנדל. השחקן שנכנס כמחליף בדקה 28, מוחמד טאה, יוצא עכשיו. מי שנכנס במקומו שחר הירש. למה שנשאר מבחינת המשחק, מבחינת הדקות, אנחנו עכשיו דקה 63, יש לא מעט זמן, המון זמן לנוף הגליל לחזור למשחק הזה. כמובן היא תתקוף ותצא קדימה, אבל גם תחשף בחלק האחורי, וזה אולי יכול להיות באוכריה. אבל הנה עוד חילוף התקפי של אלון זיו שלא ויתר ולא מוותר על המשחק הזה. לחמן, בסך הכל במחזורים האחרונים אלון זיו ייצב את נוף הגליל. אתה יודע, עם הרע אופי, היא לא מצליחה לנצח, זה נכון, אבל לא קל מול הקבוצה הזאת. אני אגיד לך עוד נתון, נכון? כן. אני אגיד לך עוד נתון. כל המשחק, כל 5 ההפסדים של נוף הגליל, למעט משחק אחד, הפסד אחד מול הרצליה, כולם היו על חודו של שער. למעט המשחק מול הרצליה שהם הפסידו שם 4-1, אני חושב, כל המשחקים על חודו של שער. באמת, הם לא התפרקו. בוא נראה מה התקפה עכשיו של עידן גולן, על שפה רחבה, מה עושה עידן גולן? מסתובב, אבל גם מאבד את הכדור הזה, ואת ההזדמנות עכשיו. ניב פלטר יוצא קדימה. עם המסירה הזו, מסירה פחות טובה, אבל איכשהו זה מגיע לאינוסנט. רגע, עידן גולן על המגרש, אלון זיו מכניס חלוץ. רגע, מה עם שחר הירש? מה עם שחר הירש אבל? למה שחר הירש לא על המגרש? סיבה לאופטימיות בשורות נוף הגליל. הם מגיעים למשחק הזה כמובן אחרי ההדחה הסנסציונית בגביע המדינה מול חולון ירמיהו בליגה א'. בטח זה לא מוסיף לאופטימיות, אבל עדיין הם בתוך המשחק. 2-1, דקה 65. הם 4 חילופים. אז אנחנו רואים ששחר הירש על המגרש. כן, אכן. אבל אתה יודע, זה לא אומר כלום מבחינה התקפית. אתה גם יכול לשחק עם 10 חלוצים. המשחק ההתקפי של נוף הגליל בכל העונה, 8 שערים, היום כבשו את השער התשיעי. זה אומר הכל. זה אומר הכל. כן, ההתקפה הייתה התקפה חלשה בליגה.
כמו בני יהודה, כמו הפועל רעננה, עוד קבוצות שכבשו 8 שערים ב10 מחזורים. יש נבדל? אכן כן. טוב, תודה למוחמד חסקיה, אנחנו לשכונת התקווה, עמית פלטקביץ'. הצרה הזו לכיוונו של מאיה, מאבד. עדיין נוף הגליל עכשיו. כרגע מכבי יפו מעל בני יהודה בטבלה. שביט על גבי עכשיו, לכיוונו של סמי בצד שמאל. מול סמי ניצב אופק אושר. ממתין, חוזרים אחורה לאל גבי. יפו לאט לאט. לקחת את הזמן, עכשיו הפריצה של סמי אדם, תוך הרחבה, הנה הרוחב, והנה השער! הנה הרוחב, והנה השער של יואל אבוחצירא המחליף. 3-1, יפו. ניצחון שני רצוף של יפו. אז בסושיאל של יפו מעלים את יואל אבוחצירא כשותף להתקנת המזוזה החדשה, אבל הוא צריך להגיד תודה גם למזוזה וגם לסמי אדם. 1-1 אדיר השחקן הזה עם כדור הרוחב. רחוק מיפו, ומה עשתה היום מכבי יפו? הלכה באיצטדיון בלומפילד את הפועל נוף הגליל האחרונה בטבלה, והיחידה שלו ניצחה, דקה 23 מטוויטר. 1-0 למכבי יפו, שהשיגה ניצחון חוץ על הפועל רעננה במחזור האחרון. דן סירקיס ואבי תורג'מן כבשו אז, פליטר כובש היום. מכבי יפו רוצה להתרחק מהתחתית, ובמחצית השנייה חיכינו 9 דקות כדי לחגוג עם רונן פרץ יום הולדת. אתמול הוא חגג 31 והיום הוא כובש את ה-2-0 של מכבי יפו, וממשיך את חגיגות יום ההולדת עם בת הזוג ביציע. זהו, רק להדליק את הנרות והוא מסודר. תעבור 9 דקות. יש רק פנדל לזכותה של הפועל נוף הגליל. ג'ניה ברגמן שהחמיץ את הפנדל הקודם של הקבוצה שלו העונה. הפעם בעט מדויק ויעיל וכבש 2-1. עוד ההמשך היה כל כולו של מכבי יפו. המצטרף החדש, יואל אבוחצירא, עלה מהספסל וקבע את תוצאת המשחק עמוק בתוספת הזמן, 3-1 למכבי יפו על הפועל נוף הגליל. הנה התגובות לניצחון. הקבוצה, אתה נחשב למאמן בעל תקופת האימון הכי ארוכה במועדון. צברתם 2 ניצחונות, אבל היום אתם עשיתם עוד משהו לראשונה העונה, שחיברתם 2 ניצחונות ברצף עם יכולת טובה. ניצחון ראשון בבית, היה מאוד חשוב כאן בבלומפילד, בעיר יפו, היה מאוד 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 חשוב לנו. וזה חזרנו לעיר הזאת אחרי שנדדנו הרבה שנים. וכן, 4 שנים במועדון, אני חלק מההיסטוריה של המועדון. אני מאוד שמח להיות כאן. עוד משחק לא טוב שלכם, והגוונת שדיברת עליה הופכת להיות עוד יותר כבידה. נכון, אתה צודק. נמצאים במצב, המצב הולך ומדרדר, מה שנקרא. לא מצליחים לייצר ניצחון. זה גם נראה היום שלא היינו אפילו קרובים גם לניצחון. ותחושות שצריך, אתה יודע, לחשוב הרבה איך משנים את המצב. טוב, כך נראית צמרת הטבלה. מכבי פתח תקווה תארח את הפועל רעננה מהמקום ה-13 ביום שני הקרוב. מ"ס כפר קאסם בזינוק מרשים מעל הפועל ראשון לציון, אחרי שהפועל ראשון לציון מפסידה היום לקבוצה של טלב טוואטחה. הפועל רמת גן עולה למקום החמישי, הפועל כפר שלם ומ"ס קריית ים מאבדות גובה. זה החלק העליון של הטבלה. הסיפור המטורף, בני יהודה במקום ה-14, קבוצה שדיברה על עלייה נאבקת נגד הירידה כרגע, מרחק נקודה בלבד מהקו האדום. הפועל נוף הגליל בצרות. שמע, לחמן, זה סיפור ענק. כן, ואת הסיפור הזה אנחנו נמשיך ונרחיב. ארץ הכדורגל. ארץ הכדורגל, יום שלישי ב-7 בערב, הקאמבק. אתה יודע מי גאון? ראיתי את הטבלה ולא בגלל שהוא במקום השני. צאנצי. אריאל שיימן אומר כל עונה, לא עושה מחנה אימונים, לא מוציא 200,000 שקל על מחנה אימונים. תשמע, 16 מאמנים התחילו את העונה,
10 כבר לא נמצאים בקבוצה. אז מה שווה כל תקופת ההכנה? תאמין לי, גאון הוא צודק. ואז הם חושבים שהם מביאים, אחרי שהם עשו מחנה אימונים, הם מביאים מאמן ל3 ימים, והוא יביא תוצאות. אז 3 הופעות בכורה, 2 כשלו, רק מסיידגו הצליח.